שלום לכל הצופות והצופים. משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בעוד סרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. אל תשכחו לעקוב אחרינו באקס. והיום אנחנו נשוחח, אני רוצה את התגובות שלכם, כמו שביקשתי מכם בסרטון אתמול, על השבי בולט. והיום נדבר על מה שנקרא חדשות ישנות, שהוויכוח ביניהם כבר הוכרע. הוכרע הוויכוח. והנה הוא חוזר חזרה, ומעניין למה הוא חוזר. אנחנו ניתן קצת, אני אתן קצת השערות, ואשמח מאוד לראות את השערות שלכם. אז עשיתי, נדמה לי, שני סרטונים בשבוע שעבר, על כל הכתבה הזאת, הייתה כתבה עצומה של איזה 4,000 מילים, של רויטרס, על טסלה, שיש לה איזה צוות סודי, שמנפנף לקוחות, אם הם רוצים לבוא ולבדוק את הסוללה, ויש איזה אלגוריתם שמראה לכם שהסוללה יותר ממה שהיא באמת, והטווח הוא יותר ממה שהוא קיים. דיברנו על זה, אני אשים לכם קישורים, ממש שתראו את הסרטון הזה. עכשיו, זה לא רק זה, הכתבה הזאת הודהדה בהרבה שווקים בעולם, בישראל, על ידי מה שנקרא מומחי רכב, זה so stupid. אז טסלה עושה את זה, רכבים חשמליים עולים באש, יש הרבה חרדות טווח, כל מיני דברים שמה שנקרא הוכרעו מזמן ואין להם שום, רלוונטיות יותר. לאנשים אין חרדת טווח ברכבים חשמליים. רוב הרכבים החשמליים היום הם 350-400 קילומטר ומעלה. בכל מדינה שיש לה תשתית טובה לטעינה של רכבים חשמליים, אנשים קונים אותם בכמויות. בישראל, שאני ממש לא האמנתי, זה 15% חדירה של הרכבים החשמליים. קליפורניה, שזה מדינה של 40 מיליון איש, הכלכלה הרביעית בגודלה בעולם, שם החדירה של יותר מ-20%, האיחוד האירופי 30%, סין 35%, and on you go, אין יותר חרדת טווח. אין, רוב הזמן אנשים טוענים בבית. אין חרדת טווח יותר ברכבים חשמליים, ואתה יכול לנסוע, גם אם זה רכבי טסלה או רכבים אחרים, יש תמיד טעינה. האם זה 100%? האם זה צריך להשתפר? בהחלט. אבל זה משתפר כל יום וכל חודש וכל שנה. אין ספק. רכבים חשמליים לא עולים באש. רכבים דלקים פי 100 עולים באש יותר מרכבים חשמליים. זה מנוע בעירה פנימי, ותרתי משמע הוא בוער בפנים. ולא עלינו, אנחנו רואים מקרים של שריפות, עוד איתם. בארצות הברית זה 30,000 שריפות בשנה של כלי רכב דלקיים. אוי ואבוי. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז אין חרדת טווח. רוב הרכבים החשמליים היום, חוץ מרכבים עירוניים קטנים, יש להם טווח של 400 קילומטר פלוס, 350-400 קילומטר פלוס. התשתית הטעינה, בעיקר של רכבי טסלה, זה עצום בכל העולם. אין שום בעיה. לכן בארצות הברית כל החברות הרכב מאמצות את התקינה של הטעינה של טסלה, ודיברנו על זה בהמון סרטונים. אז אולי החדירה הגדולה של כלי רכב חשמליים, listen, טסלה מודל Y זה הרכב הנמכר ביותר בעולם, עבר את טויוטה קורולה, טויוטה רב, הוא מוכר בארצות הברית יותר מטויוטה רב 4, שזה אחד הרכבים הפופולריים ביותר שיש באמריקה, עבר אותם. Unbelievable, למעשה believable, אני מאמין. זה לא יומן, זה בהחלט יומן. איך רכבים מגניבים, תראו מה שה-BYD עושה, שברה את כל השיאים שלה ברבעון האחרון. Unbelievable, ג'ילי, טסלה כמובן, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, חברות רכב מסורתיות, שעושות לנו טובה, שהן עושות, שהן מייצרות רכבים חשמליים, עושות לנו טובה, לוקחים פלטפורמה ישנה ותוקעים להם בסוללה. או חברות דלק שבטיפשותם כי רבה היא. הרי חברת דלק, מה הם יודעים לעשות? אקזון, מוביל, כל אלה. מה הם יודעים לעשות? הם יודעים לקדוח, להוציא נפט או גז, לזקק אותו ולשנע אותו. אז תיקחו את התחכום הזה שיש לכם, את האקספורטי הזה, ותעשו אותו לליתיום וליתיום ריפיינרי, מה שנקרא זיקוק ליתיום, שזה הדברים הכי נחוצים, ופשוט תעשו הסבה מיידית לפני שיהיה מאוחר מדי. כי זה לא הולך לחזור אחורה, זה הולך להתקדם קדימה. אז למה הם חזרו? ואני קורא את זה בכל כך הרבה עיתונים, וזה כל כך מאכזב שבארץ מהדהדים את זה. אייס מגזין, תעשו לעצמכם טובה, אל תקראו את הדבר הזה, זה פשוט צהובון. זה הפך להיות צהובון. הרבה מכם שולחים לי את הכתבות משם, זה פשוט הפך להיות מדור רכילות.
כל מיני כותרות בומבסטיות על דיס בצרות ובצרות וטסלה בצרות ואלה בצרות וכולם בצרות ואף אחד לא בצרות. הכל בסדר. פשוט ערוצי ועיתוני תבהלה פר אקסלנס, אוקיי? על דברים שכבר הוכרעו. הוכרעו. אין יותר חרדת דווח. כמובן, אפשר למצוא, אבל בגדול, אין יותר חרדת דווח. טעינות מהירות בכל העולם, גם בישראל, מתפשטות כאש בשדה קוצים. הטכנולוגיה מדהימה, השקט, השלווה, הכיף לנסוע ברכב חשמלי זה כאילו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז פשוט, אני לא יודע, זה קרב מאסף, זה ניסיון אחרון, ניסיון נואש, אני לא יודע מה להגיד לכם, מעניין אותי לשמוע מה אתם חושבים. אייט, גמרנו להתלונן, תודה שצפיתם, וניפגש בסרטון הבא.